יום שלישי בערב ומנש מסיבה יש לו יום הולדת ואף אחד לא בא הסלט הזה הרבה אהבה מקים השפשפת דולקים לכיתת מבט השפשפת לא עוזבת בואו נביא לך את הקרוס מזל טוב אוקיי, שנייה. רגע, מה אומרים? לא מולדת. יאללה. לא, לא מסתיר. אתה לא מסתיר, די כבר. אפלוט, נובה. יאללה. 3, 4, יש לו יום הולדת. למה? שנייה. אנחנו אשמים! אנחנו מפסיקים לצלם אותנו! נו! תראו אותנו ככה מהשרמה! אני רואה אותנו ככה וזה? די, נו, זה לא מפריע. יאללה, אז שי, עמדי. אז יאללה, 3, 4 יש לו יום הולדת! למה עשית את רגע, על קטע. אני לא יודע מה קטע. רגע, שנייה. Давай, что ты фотографируешь, иди туда. נגמר? תודה. תשבי פה כבר, מפגר. מה אני יכול לעשות? כל אחד מספיק את שלו. שנייה. מאוחד? כן. אוקיי, אז עושים בוא ונכיר את הקרוקס. אני מרגיש שאני מתרגשת. בוא ונכיר את הקרוקס, אוקיי? 3, 4... רגע. בוא ונכיר את הקרוקס. כוסים אותכם, אמרתי רגע. 3, 4... רגע, אבישק תתנמכי. טיק. נו, קרים. נוסעים מפנתרים, נו. נו, 3, 4 ו... בוא ונביא לך את הקרוקס. בוא ונביא לך את הקרוקס. טאונט. רגע, בואו ונביא לך את הקרוקס. טוב? לא, וופר זה שם המספר. סבבה, שנייה. 3, 4 ו...
וופל זה שם המשחק. שנייה, זה גרוע. שנייה, אני אעשה את הטאון. טוב? שנייה, 3, 4 טאון. וופל זה שם המשחק. שנייה. נו, רגע. תקשיבו. אני עושה לכם שנייה. יהודה תסתובב. שנייה. נו, תקשיבו. רגע. טאון, לא. וואי, יהודה, אתה צריך לחזור לשם. וופל זה שם. 3, 4, גו. וופל זה שם המשחק. מפגר אותך סטנט. טוב, אוקיי, אני עושה שנייה. טאון. אני ספרי פשוט 1, 2, 3. רגע, לא. ספרי 1, 2, 3. רגע, בואו ונביא... קרין, תחזרי. שנייה. קרין, נו די, בבקשה בבקשה, למה אני עוד... 1, 2, 3. וופל זה שם המשחק. זה וופל.